יום בחיי... מדריך ביאסה. בדח. בדאן. נותן 200 SMS בוואטסאפ הכיתתי. מיץ פטל של בוקר. ביאסה אני מרגיש בבית. סבח אל-חיר, נשמה. דבר איתי, אני מדריכה תורנית. אחד האנשים. משמרת הזיה. חולמת להדריך פה. בינתיים מדריכה פה. תראו, אתם יודעים כשהשעה הולכת לדבר ב6:30, בסדר? חניכה טובה. תותח של פעילות! כן, כן, טוב, ביי אמא. פלטטן בדם. הולך לפגוש את גברי, שהוא גם חבר, גם מדריך, וגם יש את הקוד של המכונת צילום מהמזכירות. היה איתי באוהל בטיול שנתי. מסדר את הרווח, מקס. נוסעת במעלית. מכין פופקורן בלילה! שורף את הסיר! מביא את ההזקה! סבטה, תעשי לי תפוח אדמה, חרוך. סנדוויץ' ארוחת לילה. מחוץ למשרד של גיל, קבעתי איתו פה. מחכה לגיל המלך. מפתח מאסטר! נשמה, רק לעשות שקר! לפעמים כשאני ביום חופשי אני מגיע לחדר מדריכים כדי לבדוק שהכל בסדר. למה אני לא מדריכה בבויר?